ומה היינו עושים. תודה לכם. תודה. רגע, אני רוצה לפנות אליך, עורך דין נאסר. א', אני רוצה שתגיד, ציון אמיר דיבר, מה הבעיה? הכל בסדר, יש לאום יהודי, יש שוויון זכויות מלא, הכל בסדר. ספר לנו קצת, הכל בסדר? הכל למראית עין. אני חושב שחוק יסוד הלאום היה טעות אנושה, טעות היסטורית, גם ברמה החברתית, גם ברמה החוקתית, באופן כללי. החוק הזה, אנחנו רגילים כמשפטנים שחוק בא לקדם מטרה מסוימת, לענות על צורך מסוים. לא היה שום צורך בחוק הזה מלבד תאוות אותה קואליציה שרצתה לפלג, והיא אגב עדיין מוסיפה ומקדמת שיח מפלג בין ערבים ויהודים, ובין יהודים בין עצמם ובין ערבים בין עצמם. זה שיח מפלג, אין שום. מה קידם החוק הזה? מה היה בחוק הזה שלא היה כאן במגילת העצמאות? מגילת העצמאות דיברה על הקמת המדינה כמדינה יהודית, דיברה על זכויות, דיברה גם על שוויון זכויות לערבים על בסיס שותפות מלאה בבניין המדינה. כל הדבר הזה התאדה בחוק יסוד הלאום, והחוק הזה בא רק לקדם את הקול הקיצוני במדינה שלמרבה הצער עד היום נמשך. עכשיו אני כאן רוצה להגיד עוד דבר, אנחנו מבחינתנו כחברה ערבית לא הופתענו מחוק יסוד הלאום, כי את החוק הזה שבא לקדם עליונות, הוא לא בא לקדם להדגיש את היהדות של המדינה, הוא בא לקדם עליונות של יהודים על ערבים, וזה דבר פסול. אם אנחנו אזרחים שווים, הזכיר עורך דין ציון אמיר, בתור מי שכתב אותו, דבר אחרון שראיתי מול עיניי זה לקדם עליונות. אני לא קטעתי אותך. עורך דין ציון אמיר דיבר על פסק דין דנילוביץ' ואליס מילר. שכחת לדבר על פסק דין קעדאן, ששם הנשיא ברק אמר מי שנמצא בתוך המדינה הוא אזרח שווה מלא על מלא. חוק היסוד בא להוציא. מה אני עכשיו בחוק היסוד? אני קייס נאסר וכל אדם ערבי שנמצא, איפה אני בחוק יסוד הלאום? מה, אני אורח כאן? אני נולדתי כאן, אבא שלי נולד כאן, הסבא שלי נולד כאן, כולנו שותפים באותה ארץ זו, ואם אנחנו נמשיך באותו שיח מפלג נגיע לאן שהגענו. אני רוצה להגיד לכם, באותה הזדמנות של חוק יסוד הלאום, אותה קואליציה גם קידמה את חוק קמיניץ, שזה חוק היסוד. זה חוק שבא במקום לקדם תכנון, קידם היסוד מסיביות. זה הייתה מסכת ומערכת של חקיקה שבאה להדיר את החברה הערבית ולדכות אותה עוד יותר. ומה שמצער, אני רוצה להגיד לכם, אנחנו לפעמים נכנסים לסוג של חלומות. בתקופת הקורונה כולנו התגאינו, ערבים ויהודים ורופאים ובתי חולים וכולם, והכל בסדר יום, ולפתע פתאום באו מהומות ה-2021. כאילו כל הזמן האזרח הערבי בתוך סוג של מבחן, אתה שייך למדינה, אתה נאמן למדינה. אני רוצה להגיד, המבחן הוא לא אם אני נאמן למדינה, המבחן הם המדינה נאמנת לאזרחיה. האזרחות היא לא רק לצפוס תעודה ולהגיד אני אזרח, אני רוצה להרגיש, אני רוצה להרגיש אזרח שווה. ברגע שהיום כמעט 150 הרוגים מתחילת השנה בפשיעה ובאלימות ופשיעה, והמשרד לביטחון לאומי והמשרד לאסון לאומי לא עושים שום דבר, אז אני אזרח לא סוג א', אני אזרח סוג ד'. זה צריך לתקן, ולכן אני כן מצטרף לדעות שהיו כאן. לא צריך לייפייף את החוק הזה, לא צריך לעצב אותו מחדש, צריך לבטל אותו ולקדם סוג של אמנת זכויות חברתיות לכל האזרחים. השוויון הוא לא סיסמה, השוויון היא חיים דה פקטו. אני צריך להרגיש שאני שווה. עכשיו נתלים כאן שבית המשפט העליון לא פסל את החוק. אני רוצה להגיד לכם, אני מאלה שבזמנו עודדתי, אל תגיעו לבית המשפט העליון. בית המשפט העליון נטול מתוך מזה כמעט 2 עשורים באווירה פוליטית מאיימת, לעולם לא היה יכול לבטל את החוק הזה. זה לא מטעמים משפטיים, אין לבית המשפט העליון בהרכב הנוכחי ושהיה אז את הכוח המוסרי או הכוח הלגיטימציה הציבורית. בית המשפט העליון כל הזמן תחת איום. עכשיו אני רוצה להגיד לך את ההפוך, וזה מה שחולל לחברה הערבית. כשבא חוק הזווית ובא לבטל את התערבות בית המשפט וכו', כולם הזדקעו וכולם יצאו לרחובות. איפה הייתם כשבא חוק הלאום והדיר חברה שלמה מתוך החברה הישראלית? איפה הייתם? וזה אגב מסביר לך למה היה לא כל כך שיעור גדול להצטרף למאבק בחוק הסבירות. ומה שמדכא עוד יותר, שבית המשפט העליון
שלא פסל את חוק הלאום, מצא את הכוח כן לפסול את חוק הסבירות. ואני רוצה להגיד לך משהו, בית המשפט העליון שראה חולשה בפסילת חוק הלאום, הוא זה שהיה מתכונת לבוא ולהציע גם חוקים שיבטלו את בית המשפט ויצמצמו את בית המשפט. ולכן, כמשפט סיום, אני רוצה להגיד שהחוק הזה מיותר, הוא חוק שבא לקדם שיח מפלג. אנחנו היום, במיוחד בימים האלו, הכי זקוקים לאחדות, לשותפות ולשוויון במובן המלא ולא רק כסיסמאות.